שבעה שושנים כל כך יפים, טהורים. אין כאלו ילדים, אני אומר לכם, אין. כל כך טהורים, כל כך טהורים הם היו. לא ידעת, יש כזה מחיר לילדים כאלו. אבל האמת, כל שנה ראיתי שיח חדש, התפתחות חדשה, מהחודש הראשון עד גיל 17, עוד מעט עליינתי עוד 17 שנים ראיתי פסגות חדשות, כל פעם זה נפתח הפרח, ועוד נפתח הפרח, לא ידעתי איפה זה יעצור. כמו שאנחנו היינו באמריקה שנה וחצי. בדיוק. ראש חודש הייתה. יש קורבן ציבור לראש חודש. זה קורבן עולה. עולה סופים את הכל. מה הקורבן? פרים בני בקר שניים, בעל אחד, כבשים בני שנה שבעה תמימים. פרים בני בקר שניים, אני ואשתי. הקרבתי את הכל. אשתי ממש נשרפה גם כן. ועל אחד, זאת ציפורה שנעצר. וכבשים בני שנה שבעה תמימים. הנה לפניכם שבעה כבשים תמימים. את אליאן, מפקע, דוד, יהושע, משה, שרה, יעקב, שבעה שושנים, שבעה כבשים תמימים.